דן עם דן, עידו גרוספלד עם ויינר, ואופיר עם אורן. בסדר? יאללה, קדימה. הרן עם אנטון. קדימה, עד לצומת ולעצור. אופיר, אתה מסכים אורן. אורן קיים אופיר. אופיר. אז אופיר, אתה אחרי אורן. אחרי אורן, לא אחרי. קודם כל יצרנו את הקבוצה הזאת. הקבוצה הזאת לא הייתה קיימת. הייתה להם קבוצת כדורסל. והחלטנו שהם צריכים עוד תחומי ספורט. ואז יצרנו קשר עם נמרוד, שהוא המאמן שלהם. והתחלנו לארגן תרומות. קנינו להם גם אופניים וגם בגדים, הכל מתרומות. וכך התחלנו עם 10 ילדים. פעילות האופניים התחילה מעל 10 שנים. ב6 שנים האחרונות אנחנו עובדים עם עמותה שנקראת ספיישל אולימפיק, שמתעסקת עם תסמונת דאון ופיגור שכלי. רואים מה שאנחנו קוראים בשפתנו, האוכלוסייה המיוחדת. עומר הוא בן 24 פלוס, ילד מקסים שמוגדר כפיגור שכלי קל עד בינוני. נפגשנו עם שושי במקרה באיזשהו מכון פיזיותרפיה. שושי ראתה את עומר, קלטה אותו וידעה שהוא מתאים לקבוצה שלה. יש לנו את רן המדריך ונמרוד שמוצאים אותם לשטח ומעבירים איתם חוויות. מזה שנתיים עושים להם חוג אופניים אחת לשבוע, בימי שלישי. קבוצה של חבר'ה מדהימים. הם פשוט נותן אנרגיה לכל השבוע. אני יורד לילדים, אני מכיר ילדים, לראות את הילדים האלה פשוט דבר מדהים. מה עושים באופניים? כיף. למה אופניים? אופניים זה ענף ספורט מאוד מורכב. להבדיל מריצה, הליכה. פה מעבר ליכולת הזאת נדרשים יכולות מוטוריות שהן ברמה גבוהה. משהו לא פשוט לכל אדם, ומשהו עוד יותר קשה בעצם לאותה אוכלוסייה שאנחנו מתעסקים איתה. רוב הילדים פה בהתחלה היה קשה להם לרכב, ולאט לאט הם התחילו בשלבים. היום הם ילדים שמסוגלים לרכוב 30 קילומטר ויותר, עם הרבה ביטחון ועם הרבה כיף. וכשהם רוכבים אתה לא רואה עליהם שום קשיים. טוב, בסדר, ביי. הנה אחד הילדים שמאחר, והוא מתקשר לבדות, שאנחנו לא נברחנו. היינו בשנגחאי במשך 21 יום במסגרת אולימפיאדת ספיישל אולימפיק, והנבחרת הספציפית הזאת, נבחרת שלנו של ישראל, חזרה לפני 3 שנים עם 6 מדליות אולימפיות. בכמה תחרויות השתתפת? 3. זה מגדע. כל הכבוד, יותר מהר! עוד סיבוב, מהר, מהר, כל הכבוד! מהר, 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 שב, מהר! אז אמרנו, במסגרת הספיישל אולימפיק נערכים תחרויות. לתחרות יש משמעות. החבר'ה האלה הם מתמודדים על ניקוד לקראת מה שנקרא אולימפיאדת הספיישל אולימפיק, שהיא אולימפיאדה לכל דבר, ופה הם מבצעים בעצם מה שנקרא מיני מוקדמות תחרות. התחרות היא חשובה, היא אמיתית, והם יודעים את זה, הם יודעים שמי שלא יגיע למקום ראשון, שני או שלישי כאן, לא ייסע. לפני תחרויות יש איזושהי התרגשות, אם הוא יצליח לסיים את המסלול או לא יצליח לסיים את המסלול, אנחנו לא מוותרים לו, מעודדים אותו, והוא מסיים עם כולם. הפעמים הראשונות בכלל הוא לא האמין שהוא מסוגל, 10 קילומטר בשבילו זה היה משהו בלתי נתפס, אבל הוא עשה את זה בסוף. זה אופיר. אופיר אחד המקסימים שאני רוכב איתם.
אופיר יכול להגיד לי באמצע רכיבה, מה אתה אומר לי באמצע הרכיבה? שאני נהנה איתך. כמה שהוא אוהב לרכב איתי וכמה שהוא אוהב אותי. ואני אגיד לכם מה? אושר. החלום שלי זה כמו חלום של כל הורה שידע להתארגן לבד, שידע להפעיל את עצמו לבד, שידע להתערות בחברה לבד. ואנחנו משתדלים לעשות כל מה שאפשר כדי לעזור לו בזה. יש לי חלום א', שימשיך ויהיה מאושר כמו שהוא היום, ושיגיע להישגים כמו כל אחד, כמו כל אדם נורמטיבי רגיל, ושיבנה את עצמו והלוואי ויוכל למצוא לו בת זוג ולחיות את החיים שלו כמו כל אחד. זהו, אנחנו יוצאים עכשיו לנסיעה אחת מהירה חזרה עד למחסן. הכי מהר שאפשר, נותנים את כל הכוח וסיימנו להיום, בסדר? יאללה, קדימה. רגע, תנו להסתובב. לא רוצה לעלות על האוטו? יאללה, קדימה, צד ימין, צא! קדימה, הכי מהר, ימין, רייביר, קדימה! פדלים, פדלים!